שני חברים הלכו בדרך בים בם בום, אחד קיבל מכה בברך בים בם בום, אחד קיבל מכה בברך בים בם בום, לא בדיוק אבל בערך בים בם בום. אמר חברו לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. אמר חברו לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. היי תום, הכנתי לך שיר. רגע. ניתוח בברך זאת לא בדיחה, ובטח לא כשזה נעשה בגולה. אז תום החמוד תרגיש טוב ותחזור אלינו ממש בקרוב. ביי! טוב, אז תום, כמו שאתה רואה אני בשדה התעופה, עוד מעט עולה על המטוס לגואטמלה, אבל רציתי לאחל לך באמת בהצלחה בניתוח והחלמה מהירה אחריו, וכמו שאומרים אצלנו, break a leg, אז שיהיה בהצלחה. היוש, הגעתי לאונייה שתיקח אותי לבאמאס, פה במיימי, ורציתי לאחל לך תום שיהיה לך החלמה מהירה ורפואה שלמה, וזהו, אוהבים אותך מאוד, מקווה שנתראה בשבת, בראשון. נשיקות, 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 ובהצלחה. ביי. תום, יא תותח, אחי, שיהיה מחר הרבה בהצלחה. תעבור את זה בקטנה, תפוק איזה שינה טובה ככה לא יודע מה שמה, אני בטוח תקום כמו חדש, עם ברך של סוס. אז יאללה אחי, נתראה בקרוב בברהן לשכב"ג, ותתכונן לטייל אחרי זה כמו שצריך. יאללה, אוהב אותך בן אדם. ביי. שרבה וטים טום מטמטם ומטמטם ומטמטם, טים טום ומטמטם ומטמטם ומטמטם. תומצ'יק יקר, אני רוצה לאחל לך המון המון בהצלחה היום. ברור לי שאתה תעבור את זה כמו מלך, כמו שאתה תמיד עובר דברים, באיזי, בקוליות ועם חיוך. אני רוצה לצטט לך מישהו מאוד מאוד חכם שאמר פעם משפט מאוד מרגש, קוראים לו כריסטופר רובין, והוא אמר את זה לפוע דוב. אני מקריאה: אתה אמיץ יותר ממה שאתה מאמין, אתה חזק יותר מאיך שאתה נראה, וחכם יותר מכפי שאתה חושב. אתה חכם, אתה אמיץ, וקטן עליך, אתה בן של רופא, אתה תהיה רופא. זה רק עוד קצת ניסיון בדרך, ואני פה תמיד כמובן, וכל בנות מצדה תומכות, מפרגנות, וגם הבנים, ואני אוהבת... תומי, בהצלחה בניתוח ותהיה גיבור, ועוד מעט אני באה לראות אותך. איוש, כפרה עליך. אני מתה, בדיוק סיימנו את ההובלה לביתנו החדש, בית הנופש החדש. נראה אותך עכשיו, לא רוצה לבוא לבקר אותנו. אפילו גיליתי שיש לי נוף לבריכה. כן, אני אראה לך. אתה רואה? לא משנה. קיצור שזה, עכשיו אתה חייב לבוא לבקר אותנו, בלי לקטר על הדירה שלנו הפעם. אז תסיים עם זה מהר, ותהיה גיבור, ומלא בהצלחה, והחלמה מהירה, ותרגיש טוב. וזהו, ממש מחכים לראות אותך. נשיקות ו... טוב. יא גבר. קודם כל החלמה מהירה, או שאני מקבל את זה לפני הניתוח, אז שיהיה בהצלחה. בדיוק היום נזכרתי בסיפור על עם נתן שרנסקי בשירותים, צחקתי ממש. שתדע, אז תיזכר בזה גם, זה מצחיק. וזהו, יש לך פה דש גם מקרנית. בגואטמלה. אנחנו בגואטמלה, הגענו היום. וגם הבחורה הזאת, שאני לא יודע איך קוראים לה, אבל היא עובדת כאן ונחמדה. זהו אחי, אז שיהיה בהצלחה. נתראה בצד השני. לא, כאילו אחרי הניתוח, זה לא... זה. בקיצור, פיס, ניגר, ביי. היי תום, אז מקווה שהניתוח עבר טוב ולא כואב יותר מדי.
שתהיה החלמה מהירה, ושהווינטר ברייק יעבור בסבבה. ויאללה, אם אתה צריך משהו, אנחנו פה, נשיקות. תום, יא גבר, תרגיש טוב. אני בטוח שעוד כמה ימים תעמוד על הרגליים, הכל יהיה בסדר. נתראה בפברואר. בהצלחה. היי נש, אז גם אני מאחלת לך שיעבור מהר ובקלות, ושתהיה גיבור ואמיץ וחזק. וכשנגמר ניתוח מיד, לשלוח לי הודעה, או בעצם כשאתה מתעורר. כי סביר להניח שאני לא אנשום, אבל תוך שיש משב. וזהו, יאללה, עוד יומיים לבוא לסעוד אותך. נשיקות. ואל תפחד, תהיה בסדר. אמר חברו לא